Happy Daylight Warriors, Zohar Ekev, verse 49. Revi'a le'anhara patora bimenarta, kemad okmuha kadmain, shulchan batzafon, menorah badarom, defatora dekucha berichhu, hachitz richa lemheve, chamisha'a kos devayachulu, kos bechesbon, Elohim, Vayachulu Ain Vet, Dechalil Lon Kala Kadisha, Dehai Kos Maleyena de Oraita, Tsarich Leashada Al Ovada di Vereshit. Verse 50. Shtitaa Lemheve Al Patora Divre Torah, Dehachi Okmuha Mare Matnitin, Gimel Sheachlu. על שולחן אחד, ולא אמרו עליו דברי תורה, וכולי. ורזה דמילה בגין דהה אוקמוה שולחן בצפון, ואורייתה אית יהיבת מימינה, לחברה ימינה דאיהו רחמה, בשמאלה דאיהו דינה, דאורייתה איהי אדוני מימינה, פתורה אדוני משמאלה, וצריך לחברה לון, דיווגין דפתורה משמאלה, אוקמוה רבנן דמתניתין, קשין מזונותיו של אדם כקריעת ים סוף, ובגין כך צריך תלמיד חכם לזמנה עימה, למען דהשתדל בפתגמי אורייתא. Verse 51. שביעה לארכאה על פתורה, בגין עניים, ובגין דה כל המעריך על שולחנו מעריכין לו ימיו ושנותיו, ובגין כך וצדקה תציל ממוות, דעני חשוב כמת, ואיהו מחיה לה, אוף הכי קודשה בריך הוא, מחיה לה. Verse 52. ועוד באורח רזה, דחולהו עניים מסיטרה דעת דלת, דאתמר בה, דלותי ולי יהושע, ואות דלת דאחד, דצריך להרחאה בה, הדאו דכתיב להאריך ימים על ממלכתו, ובגינדה צריך להרחאה על פתורה, דאיהי דלת, כלילה מדלת רגלין דפתורה, בגין יקרה דעת דלת, צריך להרחאה על פתורה, בגין עניים. I'm wishing all of you have a beautiful day and all the best.